פה זה היה בקחוס, מועדון של סטודנטים. ותמיד היו פה כך חגיגות, היו הופעות, וזה היה איזה מקום מפגש כזה של הרבה אנשים. זה היה שונה מאשר היום. כלומר, הייתה תמימות, הייתה הרבה אהבה באוויר, הייתה תקשורת יותר יפה בין אנשים. זה הדבר העיקרי, למה הכל בא משם. הכל בא ממש משם. אז היה לוקח אותנו להופיע בכל מיני מקומות, חבר'ה, מחר יש הופעה בעזה. אמרנו, יאללה, עזה, נוסעים הפולצוואגן שלו. אז פולצוואגן זה היה רולס רויס, ולנו נמנה הפולצוואגן. יש לו צליל ייחודי שאין לגיטריסטים אחרים. שלמה היה איש טכני בצורה בלתי רגילה. יש הרבה נשמה בנגינה שלו. אני אמרתי כל הזמן לשלמה, שלמה, יש לך המון מה לתת. אתה חייב למצוא דרך להתחבר לאחרים בנתינה שלך. ואז לפי דעתי יצאו דברים החוצה.